וההרצאה שלי היא רישוי תוכנה למטומטמים, ולמה, או להדיוטות ליתר דיוק. ולמה אנחנו מדברים על רישוי תוכנה להדיוטות? כי יש לנו בעיה. והבעיה שלנו היא שכשאנחנו כותבים קוד, וכולנו כותבים קוד מתישהו, מה לעשות? אנחנו עושים הרבה מאוד פשלות משפטיות בדרך. ניתן דוגמה, גיט-האב, כולם מכירים, כולם עובדים איתו, כולם אוהבים, אבל בגיט-האב אנשים מעלים מלא פרויקטים, ואז אומרים, טוב, נעלה את זה לגיט-האב, לא נשים שום רישיון, לא נבחר שום רישיון, הכל יהיה בסדר, כל אחד יוכל לעשות מה שבא לו. זאת טעות, ואנחנו נדבר על כמה זאת טעות במהלך ההרצאה. הבעיה השנייה שאנחנו עושים, ושבגללה צריך להבין מה היסודות של התוכנה, זה שיש הרבה דברים שאנחנו עושים ביום יום שנראים לנו בסדר כשהם לא, והרבה דברים שאנחנו נמנעים מלעשות שמותר לנו לעשות. ולכן בהרצאה הזאת אנחנו קודם כל נבין מה זה זכויות יוצרים, למה צריך אותן בכלל, מה הרקע שלהם, למה יש אותן. אחרי זה נשאל מה כל הקשר שלנו לתוכנה, נשאל מה זה רישוי תוכנה, איך זה עובד, נגיד איך עובדים עם זה, ואז נשאל מה ההבדל בין רישוי תוכנה רגיל לאופן סורס. כשאני אגיד לכם מראש, התשובה היא אין הבדל. אופן סורס הוא מקרה פרטי של רישוי תוכנה, ואנחנו ניכנס לזה. אז בואו נתחיל, 1709, 300 שנה אחורה, מתחולל שינוי, מהפכה, העולם הופך להיות עולם אחר, כי מכונות הדפוס מגיעות. סוף המאה ה-16, 1593, 4 ככה, יוהאן גוטנברג מגיע עם ההמצאה המהפכנית שלו, מכונת הדפוס, ואם עד אז כל אחד היה יכול לכתוב ספר, ואם היה רוצה להכין עותקים, הוא היה לוקח כיתה של אנשים בדיוק כמוכם, עומד מולם, מקריא להם את הספר, והם היו כותבים את הספר אחד אחרי השני, והיו נוצרים לנו הרבה מאוד עותקים ככה של הספר, הרבה פעמים עם טעויות, דברים שהולכים לאיבוד, דברים שמשתנים, אבל בסופו של דבר מה שהיה קורה זה שהיה מאוד מאוד יקר לייצר ספר לא היה מודפס, הוא היה כתוב, ולא רק שהוא היה יקר, הוא היה דורש הרבה זמן, ולכן ספרים היו מאוד נדירים. גוטנברג רצה להפיץ את התנ"ך, הגיע עם הרעיון המדהים הזה שלו של בוא נדפיס את התנ"ך לכולם, ואנשים התחילו להדפיס. בהתחלה כל אחד הדפיס רק את מה שהוא רוצה. אבל אז הגיעו כל מיני אנשים אינטרסנטים שכתבו ספרים ואמרו, רגע, אני יושב, אני משקיע את הזמן שלי בלכתוב ספר, ואז בבית הדפוס הזה ממול, ומעתיק את כל הדברים שלי, ומדפיס אותם גם כן. אני רוצה לעשות משהו, אבל אני לא יכול לעשות שום דבר כי אין חוק נגד זה. אז הם הלכו למחוקק ואמרו לו, אדוני, אנחנו רוצים בזכות להיות היחידים שיכולים להדפיס את הספרים שכתבנו. והמחוקק הבריטי מוציא את החוק של אן, 1709, שבעצם אומר שיש לנו בעיה טכנולוגית שנפטרה. הייתה טכנולוגיה חדשה, היא אפשרה לאנשים לעשות כל מיני דברים, זה פגע במודל עסקי של אנשים אחרים, ונתנו בעצם זכות רק על יצירות שהן מקוריות וחדשניות, כלומר דברים שהם אומנותיים, יצירתיים, מקוריים, שנכתבו על ידך ולא דברים סתמיים, נתנו מונופול. המונופול הזה אומר שבעצם אף אחד חוץ מבית הדפוס שהוציא לראשונה את הספר לא יכול להדפיס את הספר בשום צורה אחרת, לא יכול לשנות את הספר, לא יכול לערוך את הספר, לא יכול לעשות שטויות עם הספר לתקופה מוגבלת, 14 שנה, כי ההנחה הייתה שמי שמדפיס את הספר ומי שמוציא אותו, יש לו אינטרס כלכלי לתקופה שבה הוא יכול להרוויח כמה שקלים מהספר, עובר את התקופה הזו והוא יכול בעצם לשחרר את הספר בחזרה לציבור, הציבור יעשה איתו את מה שהציבור אוהב לעשות עם דברים, כי ככה אנחנו מאזנים בין הזכות של הציבור לקבל ידע ותרבות וכדומה, לבין הזכות של בן אדם לעשות כסף. לגיטימי לגמרי. הכל היה לגיטימי, הזדחל ככה עם ספרים, עם כל מיני דברים, עד שלאט לאט העולם משתנה. כלומר, הייתה לנו את הטכנולוגיה הנהדרת הזאת של דפוס,
הגיעו רכבות, הגיע טלגרף, העולם מתקדם, ואנחנו מגיעים לתקליט. בהתחלה זה לא היה כזה, זה היה תקליט 78 על גרמופון, אנשים צעקו לבתוך טיובות של שעבה, ובעצם דיברו, וכך הגענו למצב שאנשים הקליטו גם מוזיקה. ואז מגיעה מוזיקה, צריך להגן גם על המוזיקה, על היצירה המוקלטת שלנו. אז כשהיה לנו תקליט, באמת לא היה כזה ביג דיל. כלומר, לייצר תקליט זה סיפור לא פחות מסובך מאשר לייצר ספר. נכון? קניתי תקליט בחנות התקליטים הקרובה לביתי, אחלה, הגעתי הביתה, הצלחתי להאזין לתקליט, אבל לשכפל אותו, להתחיל למכור אותו בחוץ, זה לא כזה פשוט. אז זכויות היוצרים קצת השתנו, קצת התחילו לדבר באותה תקופה גם על קולנוע, על זכויות בסרטים, אבל גם סרטון שראיתי בקולנוע, לא היה לי כל כך קל להעתיק, כאילו להסריט סרטון, מה שנקרא קאם, לא היו גרסאות קאם ב-1930, שאנשים הלכו ושמו מצלמת קולנוע. היה פילם, הייתי יכול לגנוב את הפילם, במקרה הטוב הייתי יכול אולי לשכפל אותו איכשהו, מאוד יקר. אבל אז הגיעו הקסטות, זה יכול להיות קלטות כאלו, וזה יכול להיות גם קלטות וידאו, לא רק. היתרון בקלטות, אמנם הסאונד היה יורד איכות כל פעם שהיית מקליט, או בווידאו כשהיית משכפל, האיכות הייתה יורדת, אבל היה לך מאוד זול לשכפל. היית קונה קלטת, ואתם צעירים מדי רובכם לזכור את הטייפ דאבל קסט המפורסם, שהיה לכולנו בשנות ה-80, היית שם קלטת בצד אחד, היית שם קלטת שנייה בצד שני, והיית מייצר עותק מהקלטת, היית שומע את הקלטת, היו גם טייפים שהיו מאפשרים לך להשמיע בקצב כפול, ואחרי 90 דקות הייתה לך את אותה קלטת בדיוק פעמיים. אז פתאום היכולת שלך לייצר עותקים הפכה להיות יכולת ביתית. יותר מזה, היית יכול להקליט מהרדיו לקלטת שלך. השמיעו שיר ברדיו, אתה יכול להקליט אותו על הקלטת. האדם הפשוט הפך להיות יוצר תוכן. וזה היה שינוי מאוד מהפכני, שגם שינה את התפיסה שלנו של מה מותר לנו לעשות עם מוצרים שלנו. קלטת, אגב, העבירה גם מדיה ממוחשבת, למי שהיה קומודור בעידן העתיק. זה לא רק, כן, זה לא רק לשירים, זה לא רק לוידאו, זה גם למשחקי מחשב שהיו מופצים על קלטות, והיה אפשר להעתיק אותן לגמרי באותה דרך. תחילת שנות ה-80, התקליטור מגיע, תקליטור, מדיה מאוד מעניינת, אתה קונה CD, ונניח היית רוצה להקליט את המדיה שהייתה על ה-CD, אז היית הולך לחבר שיש לו מעבדה עם צורף, קונה דיסק ריק ב-70 שקלים, מכניסים את הדיסק הריק לכותב, את הדיסק המלא לקורא, יוצאים מהחדר, לא מתקרבים, לא נושמים באזור של החדר בערך שעה וחצי, שעתיים, וחוזרים ויש לך עותק של הדיסק. עכשיו, 70 שקלים לא נשמע מעט, אבל זה יחסית פתאום הופך לפתרון זול, כי אם יש לך את האנציקלופדיה אנקרטה על CD, שעלתה כמה אלפי שקלים, אז לשכפל אותה פתאום ב-70 שקלים, הופך להיות משהו מאוד כלכלי, ומשחקי מחשב שהתחילו להיות מופצים פתאום בכל מיני עמדות, ואם היית קונה במסות, המחיר של CD היה יורד, אבל בסופו של דבר, ברגע שעברנו למדיה דיגיטלית ולהארד דיסק, העולם השתנה לגמרי. כי זה נחמד שיש לי CD שאני יכול להעתיק ולהיסחב עם הדיסק הזה לכל מקום, אבל כשכל המידע שלי הוא או תוכנות או קבצים שנמצאים על דיסק קשיח, יש לנו פתאום שני דברים. א', מהירות ההעתקה שלנו היא הרבה יותר מיידית, אנחנו גם עם אינטרנט בקצב הרבה יותר מהיר היום, וגם עם מכשירים שכותבים הרבה יותר מהר, הדיסק הזה הוא עוד IDE, היום הארדיסקים, לפחות הארדיסק שלי כותב הרבה יותר מהר ממה שאני יכול לצרוך בכל צורה שהיא. הארדיסק שלי כותב בחצי ג'יגה-בייט לשנייה, 560 מגה-בייט לשנייה הארדיסק שלי כותב. אני חושב שזה עוד יעלה בשנים הקרובות. עכשיו, תעזבו את נפח האחסון שגדל. בעצם היכולת שלנו לשכפל מידע והדיגיטציה של כל המידע שלנו שינתה את הכל.
בין היתר, היא שינתה גם את איך שאנחנו מבינים מוצרים. למה אני מתכוון? אנחנו דיברנו על מידע, אבל הכותרת של ההרצאה זה Software Licensing, אנחנו הולכים לדבר על תוכנות. ביחד עם ההתפתחות של ה-CD, של הקלטות, הייתה לנו התפתחות של תוכנות על אותם מדיומים. כלומר, בעבר, למי שהיה פה Apple IIc למיניהם, היינו יושבים ומתכנתים בעצמנו את התוכנות שלנו ומעתיקים אותם לחברים, והיינו משתפים את הכל, והכל היה נהדר, כי היינו קהילה אחת קטנה, ואז הגענו לעידן של הדיגיטציה, ופתאום כולם קונים, אחד קונה תוכנות וכל האחרים מעתיקים ממנו, והיום זה לא רק שאף אחד לא קונה תוכנות, כי מורידים אותם חופשי מהרשת, וזה לא משנה אם זה חוקי, לא חוקי, זאת הדרך שבה אנחנו מעבירים תוכן. אחרי זה נדבר על הבעיות המשפטיות שיש בזה. אז מה הבעיה? זכויות יוצרים הגנו על כל תוכנה בצורה מאוד בעייתית, כיצירה ספרותית, לפחות בישראל עד לפני כמה שנים, עד חוק זכויות היוצרים החדש, התפיסה הייתה שתוכנה, קוד, is poetry. אותה הגנה שמגינה על מישהו מלהעתיק את הספר שלו, ששומעת על מישהו שלא יעתיקו לו את הספר, הגנה גם על התוכנה שלו שלא יעתיקו אותה. זה טוב ונהדר, אבל זה מרגיש שמשהו לא מתאים. העניין הוא שכשאנחנו מוכרים תוכנה על מדיה מגנטית, ומאוד מאוד קל לנו לשכפל אותה, יש בעיה. מה הבעיה? נחזור ל-CD, קניתי CD, אני רוצה למכור אותו כ-CD משומש. אני הולך לחנות הדיסקים, אני מוכר להם את ה-CD, הכל בסדר, עברנו למדיה מגנטית, אף אחד לא יקנה ממני MP3 משומש במצב טוב. עם תוכנות, מראש אתה מניח שתוכנות לא יושבות רק על ה-CD, אתה מתקין אותם על ההארד דיסק שלך, וברגע שהתקנת אותם, אז מה המשמעות של מחירה של ה-CD המקורי? ובעלי התוכנות, מי שמפתח אותם, הבינו שיש בעיה עם זה, כי הבעלות שיש לי על המוצר הפיזי, על ה-CD שקניתי, היא בעלות, לעומת התוכנה שאנחנו לא רוצים להעביר את הבעלות, כי אם אתה בעלים של מישהו, מותר לך לעשות עם מה שקנית, הכל. למה אני מתכוון? בוא נדבר על ההבדלים בין תוכנה לבין כיסא. וזה ההיילייט של ההרצאה, ותזכרו את זה, ושקף מאוד מאוד פשוט. קניתי כיסא. אני יכול להשאיל אותו לחברים שלי. חבר בא, איזה כיסא יש לך? אתה אומר, קח אותו, תשב, תחזיר לי עוד שבוע. אני יכול להוסיף עליו פיצ'רס, בא לי להדביק עליו מדבקות, אני יכול. בא לי לנסר לו רגל אחת, אני יכול. בא לי להאריך אותה, אני יכול. אני יכול למכור אותו כשנמאס לי ממנו. משומש. אני יכול לצלם אותו, אני יכול לגרד עליו דברים, אני יכול להעתיק אותו. ואני יכול להבין איך הוא עובד. כלומר, אני יכול לקחת את הברגים שלו החוצה, לפרק אותו, ובעצם להבין. בואו נסתכל על תוכנה, אני שמתי שם את הלוגו של Windows XP, אבל בגדול כל תוכנה קניינית. אני לא יכול להשאיל אותה לחברים שלי. כלומר, התוכנה, קניתי רישיון לתוכנה, אני לא קונה בעלות, אני קונה רישיון. רישיון זה נייר שבו מי שפיתח את התוכנה אומר, אני מרשה לך לעשות א', ב', ג', ולא מרשה לך לעשות דברים אחרים. לדוגמה, אני לא מרשה לך להשאיל את התוכנה לחברים שלי, כי חוק זכויות יוצרים נותן לו מונופול. זוכרים? 1709, מי שכתב את הספר הוא היחיד שיכול לקבוע מה עושים עם הספר. אני לא יכול להוסיף פיצ'רס, כלומר, ברוב המקרים אני בכלל לא מקבל את הסורס של התוכנה, וגם אם הייתי מקבל את קוד המקור של התוכנה, אסור לי להשתמש בו. אני לא יכול למכור תוכנה משומשת במצב טוב. יש חריגים, בית המשפט העליון של ארצות הברית מדבר עליהם, אנחנו לא רוצים בכלל להיכנס לזה, כי זו התפלפלות משפטית מאוד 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 מעניינת, שבשביל להיכנס אליה צריך לקחת שעה מזמנכם, אבל בואו נדבר על זה שבתיאוריה קנית תוכנה, אתה לא יכול למכור אותה משומשת. אתה לא יכול לקחת סנאפשוט שלה. מה זאת אומרת? בעל התוכנה הרבה פעמים אומר, אדוני, אתה בכלל, עצם זה שאתה לוקח את העיצוב שלי ואתה משתמש בו, יכול להיות הפרה של הזכויות שלי. ואתה לא יכול ללמוד איך היא עובדת. ברוב המקרים, תוכנות אומרות לך, אסור לך לעשות reverse engineering לתוכנה שלנו, אסור לך לפרק אותה, אסור לך לעשות לה decompile, disassemble. מכירים? זו ההשראה שלי לטבלה הגאונית, כולכם מכירים את זה כמובן, נכון? לא? ההשוואה בין אייפד לאבן? אוקיי, בסדר? אז בגלל שנותנים לך רישיון לתוכנה, ולא נותנים לך בעלות בתוכנה,
התוכנה, אתה לא הבעלים שלה, כי אם היית הבעלים היית יכול למכור אותה הלאה, בוא נלמד מה אפשר, ואני אקח את הרישיון של אדובי פלאש, זה לא שיש לי משהו נגד אדובי, יש להם רישיון פשוט שמאוד קל לקרוא ומאוד פשוט להבין ממנו מה הבעיות ברישיונות תוכנה, אני מאוד אוהב את אדובי פלאש. אז בואו תסתכלו, לקחתי כמה סעיפים נבחרים מהרישיון על מה מותר ואסור לכם לעשות. אסור להשתמש עם אפליקציות אחרות, כלומר אומרים לך בפלאש, אתה לא יכול להשתמש בפלאש אם יש לך גם אפליקציה שעוקפת את אמצעי הגנה של משהו אחר. אוקיי, בסדר, נניח. אני לא אשלב את האדובי רידר עם אף תוכנה אחרת. אוקיי, לא יכול לשלב אותה. קניתי את התוכנה, היא אצלי על המחשב, שילמתי עליה כסף, אני לא יכול לעשות איתה שילובים. אוקיי, נניח. ואסור לי להעביר את הזכויות וכדומה, למעט כמה מקרים חריגים. כלומר, הרישיון הוא 4-5 עמודים באנגלית, יש גם קטעים שכל האותיות הם קאפס, בשביל להחריג אחריות, אבל לא נורא, שבעצם אומרים לך מה אסור לך לעשות, ואז יש פסקה קטנה, מותר לך להשתמש בתוכנה רק על המחשב האישי שלך, רק בימים שלא נגמרים ביוד, רק בשנים מעוברות, כשהשעה היא מספר ראשוני, וכשמוסיפים לו 3 ספרות הוא מתחלק ב-14. אוקיי? אז אופן סורס זה מקרה פרטי של הרישיונות האלה, כי הם אומרים בעצם הפוך. הם אומרים, יש לנו עיקרון, והעיקרון הוא שאנחנו רוצים שתקבל את התוכנה ותשתמש בה. אנחנו רוצים שתעשה איתה הרבה מאוד דברים, אנחנו לא רוצים להגביל אותך, אבל מה שכן, אנחנו רוצים להבטיח שלשאר העולם תהיה את אותה חירות כמוך. כלומר, לפני שאני אכנס לעקרונות, אופן סורס הוא תפיסה אידיאולוגית, שמוטמעת בתוך הסכם משפטי. הוא אומר כזה דבר, אנחנו רוצים לתת לכם תוכנה, אתם תעשו איתה הרבה מאוד דברים שמותר לכם לעשות ושאנחנו רוצים שתעשו, ואם אתם רוצים לשחרר את התוכנה הלאה, אז יש כמה תנאים שצריך לעמוד בהם. בעצם הכלל הוא חופשי לרוץ, יש קצת הגבלות על הפצה, אבל הגבלות בדרך כלל בתחום רצוי. הדבר הראשון זה שיש לך free redistribution, כלומר, כל מי שמקבל את התוכנה רשאי, אבל לא חייב, רשאי, כלומר מותר לו לתת אותה לחברים שלו, להעלות אותה לאינטרנט, לעשות בה שימושים אחרים. זה לא אומר שהוא חייב, וזה מאוד חשוב לזכור את זה, כי הרבה מאוד אנשים נרתעים מלהשתמש באופן סורס בתוך המוצרים שלהם, כי הם מפחדים אחר כך שזה אומר שהם יהיו חייבים לשחרר את הקוד, וזה לא תמיד המצב. זה מקרה פרטי שנדבר עליו. גישה לסורס קוד, כשאתה מקבל את התוכנה, אתה מקבל גם את השפת תכנות, את הקוד עצמו של התוכנה, ככה שאתה לא מקבל רק קובץ שאתה מריץ על המחשב שלך ולא יכול לעשות כלום ולא יכול לשנות אותו. וזה חשוב, כי מותר לך לייצר יצירות נגזרות, מותר לך לשנות את התוכנה. ומותר לך גם הרבה פעמים להפיץ את השינויים שלך. אתה חייב לשמור על השלמות של קוד המקור של המחבר. כלומר, מי שכתב את התוכנה מקבל או קרדיט או הכרה במה שהוא עושה, ואסור לך להפלות. מה זאת אומרת? אסור לך להפלות נגד אנשים או קבוצות, אתה לא יכול לכתוב ברישיון, אני גזען ולכן לאנשים בעלי אור כהה מגוון מסוים בפנתון אסור להשתמש בתוכנה שלי, או אסור לתרגם את התוכנה שלי לרוסית, או דברים כאלה, ואסור לך להפלות גם בתחומים מסוימים. ואני אתן דוגמה דווקא מצחיקה, יש קבוצה של זכויות בעלי חיים שנקראת פיטה, מזון שאוכלים, PETA, הם רצו להוציא רישיון תוכנה שאומר, את התוכנה הזאת מותר להשתמש רק כשאתה לא פוגע בבעלי חיים. זה לא עומד בהנחיות של מהו רישיון אופן סורס לפי האופן סורס אינישיטיב, כי בעצם, כמו שאתה לא יכול להפלות בין פעילות מסחרית ללא מסחרית, אתה גם לא יכול להפלות בין קבוצות וערכים אידיאולוגיים, כי הרעיון הוא שהחופש יהיה לכל בני האדם. עכשיו, ביחד עם התוכנה, כשאתה מפיץ אותה, צריך לקבל גם עותק של הרישיון, כלומר שהמשתמש ידע מה הזכויות והחובות שלו כשהוא מפיץ. והרישיון לא יכול להיות ספציפי למוצר או להגביל תוכנות אחרות. לדוגמה, להגיד, אתה לא יכול להשתמש בתוכנה שלי על אותו מחשב שאתה משתמש במייקרוסופט ווינדאוס, שזו הגבלה אידיאולוגית, זו גם הגבלה טכנולוגית שמגבילה תוכנות אחרות, אתה לא יכול לעשות את זה, ואתה צריך להיות ניטרלי טכנולוגית.
כלומר, הרישיון שלך לא יכול להגביל טכנולוגיות מסוימות. למה כל זה חשוב? אלה 10 הגדרות של מהו רישיון קוד פתוח לפי ה-Open Source Initiative. אני די מסכים איתן, והמטרה היא להגיד שכל מי שכותב רישיון שעומד בתנאים האלו, יכול להיקרא Open Source. זה לא אומר שהוא GPL compliant או לא, אנחנו נגיע לזה עוד שנייה. זה אומר שיש הרבה מאוד רישיונות, וכשאני אומר הרבה מאוד רישיונות, אתם שמעתם פעם על ה-Beer License? Beer License זה רישיון שמישהו כתב, שאומר, קח את התוכנה שלי, תעשה את מה שבא לך, לא אכפת לי. 2 דברים אני מבקש ממך. 1, אני לא אחראי לשום דבר שקורה, תעשה מה שבא לך, תפעיל אותה על כור גרעיני, תהיה תליפה, אני לא רוצה שיקראו לי. ו2, אם אי פעם אנחנו ניפגש, מכל סיבה שהיא, אני רוצה שתקנה לי בירה. עכשיו, תחשבו על מצב שמישהו מגיע לעורך דין ואומר לו, אני קיבלתי תוכנה תחת ביר לייסנס ואני רוצה לבסס את המוצר המסחרי שלי על הרישיון הזה. מה אני אמור לעשות? אז האם יש לי ודאות עסקית? יש בעיות עם רישיונות כאלה. ה-GPL הוא הרישיון אגב הכי בעייתי שיש, אבל בואו נשים את זה בצד. יש הרבה מאוד רישיונות שהם הרבה יותר הגיוניים, הרבה יותר נחמדים, הרבה יותר פשוטים. אבל בגדול, קוד פתוח מרשה לנו, 1, שימוש חופשי, הוא לא מגביל את השימוש, מותר לך לעשות מה שאתה רוצה עם התוכנה, וקצת הגבלות על ההפצה, הגבלות במובן של חירויות. בדרך כלל ההגבלות האלה אומרות שאם אתה מפיץ את התוכנה או את השינויים, אתה צריך לתת אותם תחת תנאים דומים, אבל לא תמיד. מה זאת אומרת? יש לנו 2 משפחות של רישיונות קוד פתוח. משפחות הרישיונות קוד פתוח הן המשפחה הרסיפרוקלית, קוראים לזה בעברית, לא משנה, שאומרת שכל הפצה של התוכנה צריכה לעשות תחת תנאים דומים לתנאים שקיבלת אותם, והמשפחה השנייה היא המתירנית, שאומרת, תעשה מה שבא לך עם התוכנה, רק תדאג שאני לא אהיה אחראי לשום דבר. אלה 2 המשפחות שלנו, שמחלקות את רוב הרישיונות. הרישיון הכי פופולרי, GPL הוא רסיפרוקלי, זה יוצר הרבה מאוד בעיות, כי זה אומר שכל מה שנכתב ב-GPL, ועל זה תהיה את ההרצאה אחר כך, ועל הבעייתיות פה, כל מה שנכתב ב-GPL בגדול, אחרי זה ניכנס לתנאים בקטן, אבל אם מסתכלים מלמעלה, כל מה שנכתב ב-GPL, א' נשאר GPL, וב' כל מה שנוגע בו נדבק ב-GPL הזה. מה זאת אומרת? כתבתי קומפוננטה ב-GPL, מישהו רוצה להשתמש בה בתוך הראוטר שלו, יש סיכוי לא רע שזה ידביק ברישיון ה-GPL את שאר הקומפוננטות. רישיון נוסף הוא רישיון של מייקרוסופט, המייקרוסופט רסיפרוקל לייסנס, הוא גם דומה, פחות מייצר פרנסה לעורכי דין מה-GPL. יש רישיונות פרמיסיב, שזה האפאצ'י, הרישיון האומנותי, PHP ו-MIT BSD, רישיונות שבעצם אומרים, תעשה בגדול מלמעלה, תעשה מה שבא לך, רק תדאג שאני לא אהיה אחראי. ההבדל בין המשפחות האלה הוא הבדל אידיאולוגי. זה כמו ההבדל בעצם בין צמחונים לטבעונים. יש אנשים שאומרים, אנחנו כל כך קיצוניים, אנחנו רוצים שכל מה שנעשה בעולם יהיה קוד פתוח, כי אם מישהו לא עושה משהו שהוא קוד פתוח, ואם מישהו לא עושה משהו שמנגיש לאחרים את הקוד, אז הוא הולך נגד הקהילה, הוא פוגע, הוא עושה בעיות, אנחנו לא רוצים שזה יקרה. שזו תפיסה שהיא מאוד אידיאולוגית והיא מאוד נכונה לפרויקטים מסוג מסוים, אבל היא מונעת מהרבה דברים אחרים לקרות. והתפיסה השנייה שאפשר לייצג אותה בתפיסה היותר מתירנית, אומרת, אנחנו רוצים שזה יהיה קוד פתוח, אנחנו יודעים שיש אנשים שזה קצת יפריע להם, אבל אני לא רוצה שזה ימנע מהם להצטרף לקהילה, כי אם מישהו חבר במיטלס מנדי, אם מישהו לא אוכל בשר פעם בשבוע, זה עדיף על זה שהוא יאכל בשר כל יום. עכשיו, ההבדל בין הגישות הפרגמטית לעומת האידיאולוגית מייצר גם הבדלים משפטיים ברישיונות, ועל זה אנחנו צריכים, לא אגיד להתעכב, אלא להבין את ההבדלים. בעצם ההבדל, כשאתם הולכים לכתוב תוכנה, אתם צריכים לזכור, א', אני חייב לבחור רישיון לתוכנה שלי. או שאני אבחר רישיון קנייני, אני אלך לעורך דין, אני אגיד לו, כתבתי תוכנה נהדרת, אולי תכתוב לי יולה. כמה זה עולה? לא יודע,
כמה מאות דולרים לשעה, יש לי כמה עשרות שעות עבודה על הרישיון שלך, הכל יהיה בסדר, או ללכת ולבחור את אחד מהרישיונות האלה, אם אתה רוצה להיכנס לעולם הקוד הפתוח, אתה הולך, אתה מסתכל על הרישיונות, מרגיש מה הכי נוח לך אידיאולוגית, אומר, נראה לי PHP זה רישיון שמתאים לי, כי אני מדבר עם הרבה מאוד תוכנות אחרות שהן PHP, ולבחור את הרישיון ולשחרר. הבעיה היא שכשאתה מתחיל לשלב פנימה תוכנות שהן אחרות, שהן בקוד פתוח בתוך התוכנה שלך, אתה צריך לעשות code review. אתה צריך ללכת ולבדוק לפני שאתה מפתח, מה מותר לי ומה אסור לי לעשות עם התוכנות שאחרים כתבו. וזאת הבעיה, וזה מה שמייצר פרנסה היום להרבה מאוד עורכי דין. קחו את זה בחשבון כי זה תחום מאוד מאוד מעניין, אבל כשאתם מפתחים על קוד של אחרים, אתם צריכים לשבת עם גיליון אקסל, עם כל הרשימת רישיונות, ומה ההגבלה של כל אחד מהרישיונות לפני שאתם מפתחים. אז נעשה דקה לשאלות, ואנחנו נפנה את הבמה. אני אשמח אם מי שרוצה לשאול יבוא לפה ויקח את המיקרופון, כי מצלמים, מקליטים וכדומה. או שאתה תחזור על השאלות. שמי אורי מוסנזון, ורציתי לשאול אם יש לך רעיונות טובים איך אפשר להתפרנס מתוכנה חופשית. בטח. אבל ממש מהפיתוח, לא מהתמיכה. בעצם זה לא שאלה משפטית כמובן, אבל אני אגיד לך מה לקוחות שלי עושים. חלק מתפרנסים בקסטומיזציה של תוכנה, כלומר כותבים תוכנה, זה פיתוח. כתבתי תוכנה א', היא יודעת לעשות א', ב', יש אנשים שרוצים עוד פונקציות לתוכנה הזאת, זה לא תמיכה. 2, לתת שירותים על התוכנה שהם לא תמיכה על בסיס התוכנה. תחשוב גיטהאב, אוקיי? גיטהאב, כל אחד יכול בגדול לקחת את התוכנה של גיט ולהרים שרת בשל עצמו, אוקיי? 3, מלהיות work for hire, כלומר, אתה כותב את התוכנה הזאת ומישהו משלם לך כדי לכתוב אותה. זה קורה לא מעט, אבל אני חושב שרק בשביל השאלה הזאת שלך צריך להקדיש כנס נפרד ולדבר על איך עושים כסף מאופן סורס, כי המתכנת האינדיבידואל שיושב בחושך בבית ומקליד ומרוויח, כמעט ולא קיים היום. אם תסתכל על רוב תוכנות האופן סורס שנכתבות, זה או במימון של גורמים מסחריים, נובל, לא קיימת יותר, סליחה, IBM וכדומה, או באנשים שעושים את זה כחלק מהסטארט-אפ שלהם ואחרי זה עושים קונטריביוט בחזרה לקוד. כלומר, קיים, לא מושלם. עוד שאלות? דיברת בתחילת הרצאה בעיקר על שכפול פיזי, למשל של מוזיקה, של תקליטים, אמרת אי אפשר לשכפל תקליט. זה נכון, אבל האדם היה יכול לקחת את המוזיקה ולנגן אותה בעצמו ולהפיץ. האם יש הגבלות דומות על קוד, על זה שאתה לא יכול לעשות משהו דומה לקוד שלך? אז דווקא פה זאת שאלה מאוד מעניינת, כי אם מישהו כתב קוד א' שעושה משהו שיש לו פונקציונליות, אז על הפונקציונליות הוא אולי יכול להגן באמצעות של פטנט, עם הרבה מאוד הגבלות על פטנטים בתוכנה שקיימות במיוחד בישראל, אבל כל עוד אתה לא שכפלת את הקוד עצמו, בגדול, שוב, יש פסק דין מאוד מעניין על זה מבריטניה לתוכנת ERP גדולה, אני שכחתי את השם שלהם, נדמה לי שזה SAS תוכנה קוראים להם, ששתי חברות תוכנה בנו תוכנה עם פונקציונליות מאוד דומה, בישראל יש פסק דין בעליון שנקרא סנפיר, גם על הנושא הזה. בעצם בית המשפט אומר, על הרעיון לא יכולה להיות הגנה, על הפונקציונליות, על פונקציות לא יכול, על ה-look and feel של התוכנה כן ועל הקוד כן. אוקיי? עוד מישהו מאחורה שרצה לשאול? ונסיים. קחו מאחוריך, רוצה קודם. שם יגאל, אני מפתח אתרים, יוצא לי הרבה להשתמש בתמונות, והשאלה היא איך אני מוריד, או מה ההגבלות שאני יכול להוריד תמונה ולשים אותה בשקט על כמה אתרים שאני רוצה. התשובה הפשוטה היא, אנחנו מדברים על רישיון תוכנה, לא על תמונות בהרצאה הזאת, אבל אני מציע שתבדוק על העולם של Creative Commons, תלך גוגלת ותקרא. תודה רבה, ואני אפנה את הבמה לאלי.